חברים בישראל, אני מיס איב, והוא החבר שלי ליאו. ליאו, תגיד שלום. שלום. ליאו, סליחה חברים, ליאו, מה קורה לך היום? אני עצוב. ליאו, אתה רוצה לדבר על זה? אני לא יודע מה קורה לי, אני לא רוצה לדבר על זה, אבל אני עצוב. ליאו, אני מצטערת, אבל אתה זוכר את השיר? לפעמים אני עצוב ולפעמים שמח. כן. לפעמים אנשים עצובים. יש לנו כל מיני רגשים בסדר. צריכים להרגיש את הרגשות, את הרגש שלך. כן, אבל אני לא רוצה להיות עצוב. מה אני יכול לעשות, איב? טוב, אני אגיד לך מה שאני עושה כשאני עצובה. מה את עושה? אני עושה שני דברים. תגידי לי בבקשה, איב, מה את עושה? טוב, דבר הראשון, אני לוקחת נשימה עמוקה. אתה רוצה לנסות את זה? בסדר. נשימה עמוקה. בפנים והחוצה. חברים, אתם יכולים לעשות את זה איתי בבקשה? נשימה עמוקה. בפנים והחוצה. איך היה? כן, זה בסדר. והדבר השני שאת אמרת? כן. הדבר השני זה, אני חושבת על 3 דברים שממש בסדר עכשיו. 3 דברים? לא, אני לא יודע מה זה בסדר עכשיו, אני עצוב. טוב, אבל כשאני עצובה או כשאני דואגת על משהו או כשאני כועסת, נשימה עמוקה ואחר כן אני חושבת על 3 דברים שממש עכשיו, אם אני חושבת על זה, אני יכולה להגיד 3 דברים, למצוא 3 דברים שלא נורא, שזה בסדר עכשיו. אוקיי. זה בסדר שאני איתך, איב, שאנחנו חברים. זה בסדר? כן, זה בטח דבר הראשון. מה עוד? אז אני אוהב להיות עם החברים שלנו בישראל. כן, זה ממש בסדר עכשיו. טוב. ויש עוד דבר אולי? תראי, איב, יש שם פרפר בחוצה. אני אוהב פרפרים חברים. אתם אוהבים פרפרים גם כן? מי אוהב פרפרים? כן. אבל הדברים האלה הם לא גדולים. לא, ליאו. יכול להיות דבר קטן כזה. נו? איך אתה מרגיש עכשיו? כן. אני חושב שאני מרגיש יותר טוב. וגם כן, ליאו. אם אתה רוצה לדבר איתי על משהו, אני תמיד פה. תודה. יש לי שאלה, איב. לא ידעתי שאת מדברת כל כך עברית. העברית שלי לא 100%, אבל אני יכולה לדבר קצת. יפה. אני אוהב שבגלל שאת יכולה לדבר עברית, אני עכשיו גם כן. כן. יפה. וחברים, אם אתם רוצים למזור לנו מסר עם הדברים שאתם רוצים להגיד שהם ממש טוב עכשיו, אתם יכולים להתקשר איתנו. איך, איב? אם אתם הולכים לוובסייט שלי, shalomeve.com, זה shalomeve.com, כן. יש שם מקום כדי להשאיר לי מסר. וגם כן, אם אתם רוצים לראות עוד וידאוס עם מיסי וליאו, לאן הולכים, איב? ליוטיוב צ'אנל שלנו. והשם של היוטיוב צ'אנל, איב? תורתרון. איך האותיות באנגלית? T-O-R-A-H-T-R-O-N. מעולה. תודה חברים, תודה. איך אתה מרגיש עכשיו, ליאו? כן,
כן, אני חושבת שאני מתחיל להרגיש יותר טוב. זה ממש חשוב להרגיש את כל הרגשים שלנו, אבל יש לנו דברים שאנחנו יכולים לעשות כדי להרגיש את כל הרגשות. כן, ואני חושבת שלהיות עם החברים עוזר המון. טוב, תודה חברים, תודה לכם חברים נשיקה. ולהתראות, שלום. שלום.